השיעור אנחנו נלמד להכיר את התפריט הראשי של המצלמה שלנו. כדי לגשת לתפריט הראשי, אנחנו נלחץ על כפתור המניו שנמצא בצד שמאל של העינית. שימו לב, כדי לקבל את המבנה השלם של התפריט הראשי, אנחנו צריכים להיות על מצב צילום בגלגלת המצבים שהוא לא מצב אוטומטי מלא. זאת אומרת, אתם צריכים לשים את גלגלת המצבים על מצב צילום ידני, M, על מצב צילום חצי ידני, AV, TV, כדי לקבל את מלוא ההגדרות בתפריט הראשי. נתחיל בתפריט האדום. תפריט האדום, עמודה מספר 1, Image Quality. כאן אנחנו בעצם בוחרים את האיכות של התמונה ואת סוג הקובץ. המצלמה שלנו יודעת לייצר שני קבצים. קובץ אחד שנקרא RAW, קובץ אחד שנקרא JPEG. קובץ RAW זה קובץ גולמי שמיועד לעריכות, קובץ JPEG זה קובץ שבעצם מעבד המצלמה, עורך את התמונה עבורנו. בשורה העליונה אנחנו נשלוט בקובץ RAW, האם אנחנו בעצם שמים אותו על מינוס ובעצם לא מקבלים קובץ RAW, או אנחנו שמים אותו על RAW רגיל או על RAW-C, שזה בעצם RAW מקובץ, RAW עם פחות מידע. בשורה התחתונה אנחנו בעצם נשלוט על הקובץ JPEG שלנו, ופה בעצם נחליט האם אנחנו רוצים קובץ JPEG איכותי, large, או בעצם באיכות ירודה יותר, medium, שמאל 1 או שמאל 2. ההגדרה הבאה, Dual Pixel RAW, ההגדרה הזאת היא בעצם מאפשרת לנו לצלם תמונות שמכילות מידע נוסף מכל פיקסל בחיישן, ובאמצעות תוכנה של קנון אני יכול לשפר את החדות, את הרזולוציה, ולהזיז את בעצם מבנה הפריים טיפה ועוד כמה דברים. אז אם אתם רוצים אתם יכולים להפעיל את המצב הזה. אני אישית שם אותו על Disable, אני לא עורך את התמונות שלי בתוכנה של קנון, אני עורך אותם בתוכנת Lightroom. ההגדרה הבאה, Still Image Aspect Ratio, פה בעצם אני מחליט את יחס התמונה. בעצם, מה יהיה הגודל של הצלע העליונה ומה יהיה הגודל של הצלע התחתונה. יש לי אפשרות של 3:2, שזה בעצם מלוא גודל החיישן, התמונה הגדולה ביותר. יש לי יחס של 4:3, שזה תמונה קטנה יותר, מתאימה בעיקר למצגות. 16:9, יחס שמתאים לסטורי ואינסטגרם לדוגמה. ו1:1, יחס ריבועי, יחס שבעצם אני מקבל צלע גם ארוכה וגם צרה באופן שווה, זאת אומרת הצלעות יהיו שוות, אני אקבל תמונה ריבועית. עוברים לעמודה מספר 2, הגדרה ראשונה, שילוב תמונות עם חשיפה שונה. בהגדרה הזאת אני יכול בעצם לקבוע למצלמה לבוא ולצלם מספר תמונות עם חשיפה שונה. לצורך העניין אני יכול לשים את החשיפה הראשונה על 0, את החשיפה הנוספת על +1, את החשיפה השלישית על -1, ובכך בעצם אני אקבל תמונה עם רגישות גבוהה גם באזורים הכהים וגם באזורים הבהירים. ההגדרה הבאה עוסקת ב-ISO Speed Setting. בעצם הגדרות ה-ISO, הגדרות רגישות החיישן לאור, הרחבנו על ISO בשיעור ה-ISO, ופה בעצם אני יכול לקבוע טווח של לשים את ה-ISO בצורה אוטומטית, שהמצלמה בעצם תקבע את הערך עבורי. בנוסף לזה, אני יכול גם לקבוע את הטווח הידני של ה-ISO, ואני יכול לקבוע טווח של בעצם כמה ISO יהיה בצורה ידנית. במידה ושמתי את הטווח של ה-ISO על אוטומטי, אני יכול לבוא ולהגדיר Auto Range. אני בעצם יכול לבוא ולהגדיר טווח מקסימלי של בעצם ה-ISO האוטומטי. לצורך העניין אני יכול לקבוע שהמינימום יהיה 100 והמקסימום יהיה לצורך העניין 6400. זה בעצם יהיה הטווח, ואז כשהמצלמה בעצם מצלמת על ISO אוטומט, היא לא תרד מתחת ל-ISO 100 ולא תעלה מעל ISO 6400. בנוסף לזה, אני יכול לקבוע טווח של מינימום שטר ספיד, זאת אומרת מהירות ריס מינימלית ל-ISO אוטומטי. במידה ושמתי את ה-ISO על אוטומט, אני יכול בעצם למנוע מהמצלמה לבחור מהירות ריס נמוכה מדי. זאת אומרת, אני יכול לבוא ולקבוע למצלמה, תקשיבי, אל תרדי מתחת למהירות ריס מסוימת, כדי למנוע כמובן בעיות של מריחת תנועה. ברגע שאני לוחץ על ההגדרה הזאת, מינימום שטר ספיד, אני יכול או לשים את זה על אוטומט, ולקבוע בעצם את המהירות של התריס על slower או faster, זאת אומרת מהירות נמוכה או מהירות גבוהה, ואני גם יכול לקבוע את זה בצורה ידנית. אני יכול להגיד למצלמה, ברגע שאת מצלמת על אוטומט, את לא יורדת על בעצם מתחת מהירות ריס 1/125, או מהירות ריס 1/60, ובעצם ככה אני שולט
על המצלמה גם במצב צילום אוטומט. ההגדרה הבאה, HDR שוטינג, אני יכול לצלם תמונות עם טווח דינמי גבוה. טווח דינמי זה בעצם להוציא מהתמונה גם אזורים בהירים וגם אזורים כהים. אני נגיד מצלם בשמש ישראלית מאוד חזקה, אני מקבל תמונה מאוד קונטרסטית, אני יכול בעצם להפעיל את המצב הזה. במקרה הזה המצלמה מצלמת 3 תמונות ברצף ומאחדת אותם בעריכה. ההגדרה הבאה מאפשרת לי לבוא ולהפעיל את השיפור של הטווח הדינמי. אני בעצם יכול לבוא ולשפר את הטווח הזה ולשים אותו על on או על off. במידה ואני שם אותו על on, אני מפעיל את המצב של ה-HDR. במידה ואני שם אותו על off, אני בעצם מוריד אותו ואני לא מצלם 3 תמונות ברצף. אני יכול לקבוע את עוצמת הטווח הדינמי בעצם מ+1 ל+2 ל+3. אני יכול בעצם לשים אותו על מצב אוטומטי. אני יכול להגביל את הבהירות המקסימלית בעצם, limit max brightness, להגביל את הבהירות המקסימלית של התמונה. אני יכול לקבוע את משך הצילום במצב HDR, זאת אומרת להחליט שזה יהיה תקף אך ורק על צילום אחד, או על כל תמונה ותמונה שבעצם מעכשיו אני אעשה, עד שאני אקבל את המצב של ה-HDR. אני יכול לבוא ולעשות אישור תמונה אוטומטי, זאת אומרת, במידה והתמונה היא עקומה, אני יכול לבוא וליישר אותה בצורה אוטומטית, ואני גם יכול לבוא ולבחור איזה תמונות יישמרו. במצב שאני בוחר Save Source Image All Images, אני בעצם שומר את כל 3 תמונות הבודדות, פלוס תמונה מאוחדת של HDR. לעומת זאת, אם אני בוחר ב-HDR Image Only, אני בעצם בוחר לשמור אך ורק את התמונה המעובדת, את התמונה עם הטווח הדינמי, זאת אומרת 3 החשיפות יחד. ההגדרה הבאה, תיקון אוטומטי לתמונה בהירה או קונטרסטית מדי. ברגע שאני מפעיל את המצב הזה, לוחץ עליו, יש לי אפשרות או לשים את זה על אוף, לבטל את האופציה הזאת, או לשים את זה על תיקון קל, על תיקון מדיום או על תיקון היי, ובעצם אני מתקן בצורה אוטומטית חלקים בהירים או קונטרסטי מדי בתמונה. ההגדרה הבאה מתעסקת ב-Highlight Tone Priority, ופה בעצם המצלמה מתמודדת עבורי בצורה אוטומטית עם תיקון חלקים בהירים בתמונה. אני יכול או לשים את זה על Disable או להפעיל את זה על מצב של D+ או D+2, זאת אומרת מצב מוגבר, וברגע שאני מפעיל את זה, אני בעצם יכול לקבל החשכה מסוימת של החלקים הבהירים בתמונה. ההגדרה הבאה, Anti-Flicker Shoot, כיבוי והדלקה של מצב אנטי-פליקר. ברגע שהמצלמה מזהה שיש ריצודים שמגיעים בדרך כלל ממקומות שבהם יש תאורה מלאכותית, היא פשוט לא תצלם. זאת אומרת, אם אני מדליק את האנטי-פליקר, אני שם אותו על און, המצלמה ברגע שהיא מזהה ריצודים, היא לא תצלם. אם אני שם את זה על אוף, המצלמה תצלם גם אם יש ריצודים. הלאה, עמודה 3. עמודה 3 נפתחת בהגדרה שנקראת Flash Control. פה אנחנו בעצם יכולים לגשת לפלש, למצב הפלש שלנו, ובעצם לשנות כל מיני הגדרות. ההגדרה הראשונה נקראת Flash Firing, ופה בעצם אנחנו בוחרים את מצב הפלש, האם הפלש יהיה כבוי, או האם הוא יעבוד תמיד. זאת ההגדרה הראשונה שלנו בתפריט של הפלש. ההגדרה הראשונה נקראת ETTL Balance, ופה בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו בוחרים באיזה מצב הפלש שלנו יעבוד. האם ההגדרה של הפלש תעבוד במצב של Ambience Priority, זאת אומרת, אידיאלי למצב של שימוש בסצנות חשוכות, כדי לשמור על פרופורציה נכונה בין האור של הפלש לבין התאורה שכבר קיימת בחלל הסגור, או אני אשים אותו על מצב סטנדרטי, או על מצב של פלש פריוריטי. בפלש פריוריטי אנחנו בעצם משתמשים בהגדרה הזאת בצילום בחללים פתוחים. בעצם למה זה טוב? זה נועד בעצם לבוא ולמלא את הצללים שיש לנו כשאנחנו מצלמים ברקע מואר באור יום. זה מצב קלאסי להשתמש בו בפלש פריוריטי. ההגדרה הבאה שיש לנו נקרא ETTL meter. ופה בעצם אנחנו בוחרים את ההגדרות של מדידת האור בפלש. ההגדרה הראשונה נקראת Face, ופה בעצם אנחנו מייעדים את המדידה בהתאם לצילומי אנשים, בהתאם לפרצופים. ההגדרה הבאה מיועדת לצילום מהיר, אם אנחנו מצלמים בעצם מספר רב של תמונות, ומדידת האור הבאה, Average, מדידת אור ממוצעת עבור כל התמונה. ההגדרה הבאה בהגדרות הפלש, פה אנחנו בעצם יכולים לבחור
איך הפלש שלנו בעצם מודד את האור. האם הפלש מודד את האור לכל תמונה מחדש, each shot, או האם הפלש מודד אור רק לתמונה הראשונה. זאת אומרת, במידה ואנחנו מצלמים תמונה אחרי תמונה אחרי תמונה ברצף, האם כל פעם הפלש יבצע מדידת אור לכל תמונה מחדש, מה שכמובן ייקח יותר זמן, או האם בעצם הפלש ימדוד אור רק לתמונה הראשונה ויצלם באותן הגדרות של חשיפה גם לתמונות הבאות. ההגדרה הבאה מאפשרת לנו לתקן עיניים אדומות, יש לנו אפשרות של red eye תיקונים, וברגע שאנחנו מתקנים עיניים אדומות, אנחנו יכולים לשים את זה או על disable, זאת אומרת off, או על enable, ולהדליק את המצב הזה. ההגדרה הבאה נקראת slow sync, ופה בעצם אני יכול לסנכרן בצורה אוטומטית את הפלש עם מהירות התריס. זאת אומרת, אם אני עובד עם פלש חיצוני, או פלש פנימי של המצלמה, אני בעצם יכול לבוא ולהגדיר שהפלש יהיה מסונכרן אוטומטית למהירות. אני לא אוכל להעלות את המהירות תריס מעל 1/250, ולא אוכל לרדת איתה מתחת ל-30 שניות של חשיפה. או, ההגדרה השנייה, זה הפלש, ברגע שאני עובד איתו, מהירות התריס לא תוכל לעבור את ה-250, ולא תוכל לרדת מתחת ל-1/60. ההגדרה השלישית, מסנכרנת לי אוטומטית את מהירות התריס על מספר קבוע 1/250 פיקסט, ובעצם פה אני יכול לבוא ולבחור את הסינכרון שלי עם הפלש. עכשיו אנחנו בעצם מגיעים להגדרות הפלש המובנה של המצלמה. יש לנו פלש מובנה, הפלש נמצא בחלק העליון, אנחנו יכולים לפתוח אותו עם שתי אצבעות, להרים אותו כלפי מעלה. אז ההגדרה הראשונה שיש לנו בבילט-אין פלש סטינג נקראת פלש מוד, ופה בעצם אנחנו בוחרים את מצב ההבזק. האם אנחנו בוחרים אותו ב-ETTL או manual. אם אנחנו בוחרים ETTL, זאת אומרת הפלש פועל במצב אוטומטי. זאת אומרת, אנחנו לא קובעים את עוצמת ההבזק. לעומת זאת, אם אנחנו בוחרים manual flash, ב-manual flash אנחנו יכולים לבוא ולבחור את עוצמת הפלש של הפלש הפנימי שלנו, את עוצמת ההבזק. ההגדרה הבאה שאנחנו בעצם יכולים להגדיר ב-built-in flash, זה בעצם בחירת סוג הסינכרון של הבזק הפלש עם מהירות התריס, shutter sync. ההגדרה הראשונה מאפשרת לנו בעצם שהפלש יבזיק בתחילת החשיפה. זאת אומרת, התריס מתרומם, הפלש מבזיק. זאת אופציה נפוצה יותר, והאופציה הזאת מתאימה לצילום סטנדרטי, שהפלש מאיר את האובייקט באופן ישיר בתחילת הצילום, ברגע שהתמונה בעצם מתחילה להירשם על החיישן שלנו. האופציה השנייה שמאפשרת לנו בעצם לבוא והפלש מבזיק ממש לפני סגירת התריס. כלומר, רק כשהחשיפה עומדת להסתיים, המצב הזה יוצר לנו אפקט שבו התנועה נראית מטושטשת מאחורי האובייקט. זאת אומרת, אם אנחנו מצלמים צילומי תנועה, אנחנו מצלמים בן אדם שרץ, או בן אדם שרוכב על אופניים, ואנחנו מצלמים אותו עם פלש, אם אנחנו נצלם אותו עם הסינכרון השני, זאת אומרת שהפלש יבזיק רק לפני שהתריס נסגר, אנחנו נקבל שובל מאחורי הדמות, מאוד מאוד מעניין לצלם צילומי תנועה ולהדגיש את התנועה באמצעות הפלש, תנסו את זה, עובד נהדר. ההגדרה הבאה שלנו נקראת פלש אאוטפוט, ופה בפלש אאוטפוט אנחנו בעצם יכולים לבחור מה העוצמה של הבזק הפלש ברגע שאנחנו מצלמים במצב פלש ידני. יש לנו מקסימום, מדיום ומינימום, זאת אומרת אם אנחנו צריכים מעט אור מהפלש אנחנו נבחר במינימום, הרבה אור, מקסימום, אמצע, מדיום. הדבר הבא שאנחנו יכולים לעשות עם הפלש הפנימי נקרא exposure, ואנחנו בעצם יכולים לעשות פיצוי חשיפה באמצעות הפלש. זאת אומרת, אנחנו יכולים להחליט שהפלש בעצם, אם אנחנו מצלמים כרגע על סולם חשיפה על 0, אנחנו יכולים להגדיר שהפלש יפצה את זה ל+1 או ל+2 בסטופים. אני מזכיר, אם אנחנו לא בטוחים מה הסטופים עושים ומה התפקיד שלהם בצילום, לחזור לשיעור משולש החשיפה והסטופ. ההגדרות הבאות הן ההגדרות של הפלש החיצוני. הפלש החיצוני בעצם אני יכול לבחור כמה וכמה דברים מתוך המסך של הפלש החיצוני, ונתחיל בעצם מהדבר הראשון, ופה אני בעצם בוחר את מצב הפלש. מצב הפלש בעצם יש לו כמה וכמה מצבים כשאני עובד על פלש חיצוני.
ההגדרה הראשונה אני יכול לעבוד איתו על מצב ראשון, ETTL, זאת אומרת המדידה של הפלאש תהיה חכמה ומבוססת על האור שנמדד דרך העדשה. זאת אומרת מצב אוטומטי לחלוטין, אני רק מרכיב את הפלאש החיצוני והפלאש מבזיק בהתאם לחשיפה של המצלמה. דבר שני, מצב שני, אני יכול לעשות על מנואל, זה מצב שבו צלם מקצועי שרוצה לתפעל את הפלאש שלו ולהגדיר ידנית את עוצמת החשיפה, לצורך העניין 1/1, 1/2, 1/8, 1/16, ככל שבעצם המספר יותר גבוה, ככה הפלאש יבזיק בעוצמה נמוכה יותר, זה מתאים למי שרוצה כמובן שליטה מלאה. מולטי, מצב מולטי זה מצב שבו הפלאש מפעיל מספר הבזיקים ברצף. מצב הבא בעצם מאפשר לי לבוא ולצלם external auto, אם אני משתמש בפלאש חיצוני במצב אוטומט, הפלאש בעצם מבצע את המדידה ואת השליטה בעצמו. הדבר הבא שיש לי זה external manual, זאת אומרת שליטה ידנית מלאה בפלאש החיצוני, רק שהשליטה על הפלאש נעשית באמצעות הפלאש ולא באמצעות המצלמה. והדבר הבא שאני יכול לבחור זה מצב התקשורת האלחוטית של הפלאש. אני יכול לבחור wireless off, זאת אומרת מצב שמבטל את השימוש בפלאש אלחוטי, ככה שהפלאש בעצם יעבוד רק ישירות מהמצלמה עצמה. מצב של בעצם אפשרות של תקשורת רשת אלחוטית, אני יכול לבוא ולבחור שליטה אלחוטית בפלאשים חיצוניים לי באמצעות המצלמה. והאייקון של הברק בעצם זה מצב שבו מאפשר שימוש בפלאש אלחוטי חיצוני שיופעל אוטומטית כאשר המצלמה מזהה אותו. הדבר הבא שיש לי בהגדרות של הפלאש החיצוני זה כיסוי הפלאש לפי אורך המוקד של העדשה. אני יכול להחליט שזה יהיה על מצב אוטומט, אני יכול להחליט על פי מספר מדויק של אורך מוקד. לצורך העניין אם אני מצלם עם עדשת 20 מ"מ, 24 מ"מ, 28 מ"מ, 50 מ"מ וכן הלאה. ההגדרה הבאה שיש לי זה בעצם מאפשר לי את סוג הסינכרון של הבזק הפלאש עם מהירות התריס. ההגדרה הראשונה, first curtain, אני בעצם יבזיק בתחילת החשיפה. עברנו על זה, אותו דבר, רק עם הפלאש הפנימי, עכשיו זה עם הפלאש החיצוני. זאת אומרת, הפלאש יבזיק רק כשהתריס נפתח. ו-second curtain, הפלאש בעצם יבזיק ממש לפני סגירת התריס. כלומר, בסיום החשיפה, high speed sync, בעצם הפלאש יבזיק במהירויות תריס מאוד מאוד גבוהות. זאת אומרת, אם אני רוצה לעבוד במהירויות תריס מאוד גבוהות ועדיין להשתמש בפלאש, אני יכול לעבוד במצב הזה של high speed, וזה מצב שבו יאפשר לי לעבוד גם עם מהירויות תריס גבוהות מאוד, לצורך העניין 1/300, 1/500, ואני עדיין אקבל כיסוי מלא של ההבזק על כל הפריים שלי. הדבר הבא שבעצם אני יכול לעשות זה ניקוי לכל ההגדרות. אני יכול לעשות clear setting, יש לי אפשרות בעצם לעשות פירמוט לכל ההגדרות שהגדרתי עד עכשיו בהגדרות של הפלאש, גם הפנימי וגם החיצוני, ואני יכול לעשות בעצם clear של כל ההגדרות של ה-built-in flash, ומחיקה וניקוי של כל ההגדרות של הפלאש החיצוני. זה בעצם מאפשר לי לחזור למצב הדיפולט שמגיע מקנון. ההגדרה הבאה, metering mode בעמודה מספר 3, עדיין בעצם עוסקת באור, והפעם בעצם היא מתעסקת בהגדרת מדידת האור של המצלמה עצמה. מדידת אור היא בעצם הדרך שבה המצלמה מחשבת את כמות האור בתמונה כדי לקבוע את החשיפה הנכונה, כדי לתת לנו בעצם בסולם חשיפה על איזה בעצם איזון אנחנו נמצאים, האם אנחנו נמצאים על איזון 0, האם אנחנו נמצאים על +1, -1 וכן הלאה. לכל מצב מדידה יש אזור שונה בפריים שממנו המצלמה לוקחת את הנתונים. אז בעצם ההגדרה הראשונה מאפשרת למצלמה לחלק את הפריים לאזורים שונים, היא מנתחת את התאורה בכל אחד מהם, ובעצם משקללת את הערכים כדי לקבוע את החשיפה האופטימלית. זה מצב כללי שמתאים עבור כמעט כל סיטואציה בצילום. ההגדרה השנייה מאפשרת למדוד אך ורק אזור קטן במרכז הפריים, וזה מתאים בעיקר למצבים שבהם הנושא מואר בצורה שונה מאוד מהסביבה שלו, ואני רוצה למדוד אך ורק אור מהנושא, למשל פורטרטים עם תאורה אחורית, ובעצם המצלמה פה מודדת אך ורק חלק קטן במרכז הפריים, ומתעלמת מהתאורה שמסביב. ההגדרה הבאה, המדידת אור הבאה, ספוט מיטרינג, המצלמה מודדת את האור מנקודה קטנה מאוד, בעצם מנקודת הפוקוס שלי, וזה מתאים בדרך כלל שאני רוצה למדוד אור בצורה מאוד מדויקת, ואך ורק מהמקום שבו
הנקודת פוקוס שלי נמצאת, זה מתאים לתאורה מאוד קונטרסטית, ובעצם המצלמה לא מתחשבת בתאורה שיש מסביב בפריים. והאופציה הבאה, והאחרונה, Center Average Metering, מדידת מרכזית ממוצעת, וזה בעצם המצלמה מודדת את האור מכל הפריים, אבל נותנת חשיבות גבוהה יותר לאזור המרכזי, וזה בעצם מתאים למצבים שבהם הנושא נמצא במרכז התמונה, כמו למשל בצילומי פורטרטים, קלאסיים, והמצלמה בעצם מודדת את האור מכל הפריים, אבל נותנת דגש על המרכז שלו. עוברים לעמודה מספר 4, הגדרה שנקראת White Balance. כאן בעצם אנחנו שולטים על הגדרות איזון לבן. איזון לבן בעצם קובע איך המצלמה מפרשת את הצבעים בתמונה, כדי לוודא שהגוונים הלבנים נראים טבעיים, תחת אותם תנאי תאורה שאנחנו עובדים איתם. העין האנושית שלנו, ברגע שהיא מסתכלת בעצם על מקור תאורה, היא בעצם מסתגלת באופן טבעי לתאורה חמה, תאורה קרה, ובעצם ככה גם המצלמה שלנו, אנחנו צריכים לבוא ולעזור לה כדי לפרש את האיזון הלבן הנכון ביותר לסיטואציה הצילומית שלנו, ויש לנו כמה אפשרויות. ברגע שאנחנו לוחצים על White Balance, יש לנו אפשרות לשים את זה על אוטומט, או אוטומט Ambient Priority, או אוטומט White Priority, זאת אומרת אוטומטי לגוונים חמים יותר, ואוטומטי לגוונים קרים יותר, ויש לי אפשרות לבוא ולשנות את זה בהתאם לסיטואציה, Daylight, Shade, Tungsten, White Fluorescent Light, ובעצם מתי שאני משתמש בפלאש, וזה בעצם מצבים שאני שם אותם בהתאם לסיטואציה שאני נמצאת. והאופציה האחרונה, אני יכול לבוא ולכוון בצורה ידנית את הטמפרטורות של סולם הקלווין, בין 2500 ל-10,000 בסולם קלווין, ואני בעצם, במידה ואני עובד בתאורת סטודיו, ואני יודע את הטמפרטורה של תאורת הסטודיו שאני עובד, אני בעצם יכול לשים את הערכים המדויקים ולעבוד בצורה הזאת. ויש לי בעצם אפשרות לבוא ולשים Custom White Balance. Custom White Balance בעצם, מה שקורה, אני בעצם מכוון את האיזון הלבן באופן ידני. אני נמצא בסט צילום, אני באמצעות המצלמה תחת התאורה הקיימת מצלם אזור לבן, דף לבן, ובעצם קובע שזה יהיה הייחוס שלי ללבן שנמצא בתמונה. אז בעצם אני מצלם את זה וקובע שאני מצלם על Custom White Balance. ההגדרה הבאה, White Balance Shift, אני בעצם יכול להתאים את הגוונים של התמונה בצורה מותאמת אישית, בעצם להחליט האם אני רוצה לפצות ולקבל תמונה עם צבעים טיפה יותר כחולים, טיפה יותר ירוקים, טיפה יותר אדומים, טיפה יותר מג'נדה. ההגדרה הבאה מתעסקת ב-Color Space, הגדרות מרחב הצבע, ויש לי שני מרחבי צבע, sRGB ו-Adobe RGB. sRGB זה מרחב צבע נפוץ יותר, שמשמש בעיקר לתמונות שאני צופה בהן ברוב המסכים הדיגיטליים ובאינטרנט, וזה הסטנדרט. אנחנו נשתמש לרוב ב-sRGB. לעומת זאת, Adobe RGB זה מרחב צבע רחב יותר, והוא בעצם משמש לתמונות שאנחנו רוצים לאבד אותן בצורה מאוד מאוד מסיבית, מאוד מתקדמת, ולהדפסות באיכות מאוד גבוהה, שאנחנו צריכים עומק צבע גדול יותר, אנחנו נשתמש ב-Adobe RGB. ההגדרה הבאה, Picture Style, בעצם פה אני יכול לקבוע את סגנון התמונה, בעצם איך המצלמה תאבד את הצבעים שלנו, את הניגודיות, את החדות של התמונה, במקרים שבעצם אני מצלם תמונות JPEG. אז האופציה הראשונה, האוטו, זה בעצם יהיה עיבוד אוטומטי, אפשרות שנייה, עיבוד סטנדרטי, Portrait, Landscape, Fine Detail, Natural, ואפשרות של מונוכרום, צילום בשחור לבן, וככה בעצם אני יכול לבוא ולשלוט על הצבעים של התמונה שלי, על בעצם איך המצלמה תאבד עם עין את התמונות, ואני יכול גם לקבוע עיבודים בהתאמה אישית על ידי user 1 ו-user 2, ובעצם לקבוע איך המצלמה תאבד את התמונות שלי. ההגדרה הבאה, Clarity, הגדרת ניגודיות התמונה. אני בעצם יכול לבוא ולהגביר את ניגודיות התמונה, ואז הקצוות בתמונה ייראו בעצם חד וברור יותר, ולעומת זאת אני יכול להוריד את ה-Clarity והקצוות של התמונה ייראו רך יותר וחלק יותר. ההגדרה האחרונה, בעמודה מספר 4, Shooting Creative Filters, אני בעצם יכול לצלם עם פילטרים יצירתיים, הגענו לזה גם דרך התפריט המקוצר, אני בעצם יכול לבוא ולקבל אפקטים מסוימים, כמו Grainy Black and White, אפקט שבעצם מוסיף גרעיניות לתמונה בצילום בשחור לבן, אני יכול לקבל אפקט של Soft Focus, Fish Eye Effect, תמונה
טיפה יותר שמוסיפה בעצם עיוותים לקצוות של התמונה, אז אני כאילו מקבל תמונה בזווית רחבה, Artbold אפקט, Water אפקט, Toy Camera אפקט, Miniature אפקט, ובעצם לצלם עם המון אפקטים שיוסיפו נראות מסוימת מאוד לתמונה שלי. עמודה מספר 5 מאפשרת לי לבוא ולהתעסק בהגדרות של תיקון סטיות, עדשה. עדשות מסוימות לפעמים יכולות לגרום לעיוותים בתמונה שלנו, ופה אנחנו בעצם יכולים להתמודד עם אותם עיוותים. ההגדרה הראשונה מתעסקת בתיקון תאורה היקפית. ברגע שאני מצלם עם עדשות מאוד רחבות, אני יכול לקבל אפקט וינייט, אני יכול לקבל בעצם שוליים כהים בתמונה, וברגע שאני מפעיל את המצב הזה, המצלמה תגביר את התאורה באזורים האלה. ההגדרה הבאה מתעסקת בתיקון עיוותים שבעצם בעקבות העיוות הזה, בעקבות צילום בעדשה רחבה, אני אקבל התעכבות של קווים בקצוות של התמונה, ואני יכול להדליק את ההגדרה הזאת ובעצם לתקן את העיוות הזה. ההגדרה הבאה, מיטוב דיגיטלי של העדשה, אני יכול בעצם לבצע תיקונים נוספים דרך המצלמה, באיכות התמונה, לקבל בעצם חידוד של פרטים של התמונה, ובעצם לקבל תמונה הרבה יותר חדה ואיכותית. ההגדרה הבאה מתעסקת בסטיות כרומטיות. ההגדרה הזאת בעצם מתקנת עיוותים שנגרמים מהפרדה של צבעים בקצוות של אובייקטים בתמונה. אם אני נגיד מצלם אדם עם, לצורך העניין, שיער על רקע מאוד מאוד בהיר, אז הקצוות של השיער אני בעצם יכול לקבל שם את הסטייה הכרומטית הזאת, את ההפרדת צבעים, וזה מאפשר לי בצורה מסוימת ברגע שאני מדליק את ההגדרה הזאת להתמודד עם הסטייה הכרומטית הזאת, ההגדרה האחרונה מאפשרת לי לתקן דיפרקציה. זה בעצם, ההגדרה הזאת נועדה לתקן אובדן של חדות שנגרם עקב פיזור אור בשימוש בצמצמים מאוד מאוד סגורים. כשאני מצלם עם צמצמים מאוד סגורים, 20, 22, 26, אני יכול לקבל אובדן חדות בתמונה, וברגע שאני מדליק את ההגדרה הזאת, אני יכול לבוא ולהפחית את בעצם דיפרקציה. עוברים להגדרה הבאה, Long Exposure Noise Reduction, הורדת רעשים בצילום עם חשיפה ארוכה. ברגע שאני מצלם עם מהירות תריס נמוכה, אני עלול לקבל רעש בתמונה, ויש לי אפשרות לבוא להגדרה הזאת, לשים אותה או על Disable, לקבות אותה, או לשים אותה על Enable ולהדליק אותה, או לשים אותה על אוטומט. ברגע שאני שם אותה על אוטומט, מה שיקרה, ברגע שהמצלמה תזהה שיש בעצם תמונה מעל שנייה אחת של חשיפה, היא בעצם תבוא ותפעיל את ההגדרה הזאת. High ISO Speed Noise Reduction, הגדרה הבאה, הורדת רעשים בצילום עם ISO גבוה. אמרנו כבר, ההשפעה של ה-ISO, טווח הרגישות של החיישן לאור. ברגע שאני בעצם מרים את ה-ISO, שם אותו על ערכים גבוהים, אני עלול לקבל רעש דיגיטלי בתמונה, וכאן בעצם אני יכול לבוא ולהתמודד עם הרעש הזה, לשים את זה או על סטנדרט או על היי ולתקן את הרעש הזה, וגם אני יכול לשים על מולטי שוט נויז רידקשן, ובעצם המצלמה תצלם לי כמה תמונות, 4 תמונות ברצף, ובעצם תאחד אותם לתמונה עם פחות רעש דיגיטלי. ההגדרה האחרונה בעמודה, הורדת כתמי אבק, Dust Delete Data. ההגדרה הזאת בעצם מאפשרת למצלמה לאסוף נתונים על מיקומי אבק שיש לי על החיישן של המצלמה, ומסירה אותם בצורה אוטומטית בעיבוד מאוחר יותר דרך תוכנה שנקראת Digital Photo Professional, ובעצם כדי לבצע את האופציה הזאת, אני מצלם אובייקט לבן, כמו למשל דף נייר, והמצלמה אוספת נתונים על כל המקומות שבהם נמצאים האבק, והמצלמה תוסיף את אותם פיקסלים, את אותו מידע לתמונה לאחר מכן בעריכה. עמודה מספר 6, Multi Exposure. פה בעצם אני יכול לבוא ולקבל צילום עם חשיפות כפולות. אז ההגדרה הזאת היא בעצם מאפשרת למצלמה לצלם מספר חשיפות על אותה תמונה, בין 2 ל9 תמונות, ל9 חשיפות שונות, ובעצם לשלב לתמונה אחת ישירות מהמצלמה. אז ברגע שאני מפעיל את המצב של החשיפות הכפולות, אני יכול לבוא ולגשת להגדרות הבאות. ההגדרה הראשונה, אני בעצם מפעיל או מכבה את זה, שם את זה על Enable או Disable, וההגדרה הבאה, אני בוחר את שיטת המיזוג. יש לי אפשרות של לבוא ולחבר חשיפות, בעצם להוסיף כל חשיפה על החשיפה הקודמת,
השיטת מיזוג הבאה, average, המצלמה בעצם מאזנת את החשיפה כדי שהתוצאה הסופית תהיה מאוזנת, היא בעצם תיקח בחשבון כל חשיפה וחשיפה, כל תמונה ותמונה שצילמתי מקודם, והשיטת מיזוג השלישית נקראת בעצם bright ו-dark, ובעצם המצלמה משמרת את האזורים הבהירים או את האזורים הכהים ומחברת אותם לתמונה אחת. תבדקו איזה אופציה מתוך 4 אופציות עובדות עבורכם ותצלמו מולטי אקספוז'ר באמצעות הדבר הזה. האפשרות הבאה, יש לי בעצם את קביעת מספר החשיפות. אני בעצם יכול לבוא ולבחור את ה-number of exposure מ-2 עד 9, ולאחר מכן אני יכול לבוא ולהחליט את בחירת סוג הצילום. אפשרות אחת, shot only one בעצם, אני אצלם צילום מרובה לחשיפה אחת בלבד, זאת אומרת ברגע שאני אסיים את החשיפה הכפולה הזאת, המצלמה תחזור למצב רגיל, או לבוא ולבחור בעצם מתמשך, אני אמשיך לצלם בחשיפה מרובה כל זמן עד שאני בא להגדרה הזאת מחדש ומקבע אותה. יש לי אפשרות אחרונה של Select Image for Multi Exposure, זאת אומרת, אני יכול לבוא ולבחור צילום בחשיפות בעצם כפולות, אחרי שכבר אני צילמתי, זאת אומרת, צילמתי כבר תמונה בכרטיס זיכרון, אני משתמש בה כבסיס, ועליה אני בעצם מצלם עוד חשיפות כפולות. ההגדרה הבאה מאפשרת לי צילום רציף ומהיר יותר של תמונות בפורמט RAW. זאת אומרת, ברגע שאני מצלם תמונות RAW או תמונות כבדות יותר, ואני עדיין יכול לבוא ולשמור את כל התמונות בקובץ אחד, ולחלץ ממנו תמונות בודדות מאוחר יותר, מה שיגרום לי לצלם צילומים מהירים יותר, גם בקבצי RAW ששוקלים המון. ברגע שאני מפעיל את המצב הזה, המצלמה בעצם תאפשר לי לבוא ולצלם במצב של צילום רציף ומהיר, וברגע שאני מקבע את זה, אז המצלמה בעצם לא תאפשר לי את זה. וההגדרה השנייה, pre-shooting, הגדרת צילום מקדים. אם אני מפעיל את המצב הזה, המצלמה תצלם, בעצם תתחיל לצלם חצי שנייה לפני שאני לוחץ על לחצן הצילום לחיצה מלאה. disable, הצילום יתחיל אך ורק עם לחיצה מלאה על כפתור הצילום. זה מצב שנועד בעצם לצילומי תנועה מאוד מהירים, כמו למשל צילומי ציפורים, צילומי בעלי חיים, צילומי ספורט וכו'. ההגדרה הבאה נקראת Focus Bracketing, ופה בעצם אני יכול לבצע הערמת פוקוס. זאת אומרת, ההגדרה הזאת מאפשרת לי לצלם תמונות ברצף, כשהמרחק הפוקלי משתנה אוטומטית אחרי כל תמונה. זאת אומרת, אני יכול באמצעות התהליך הזה ליצור תמונה אחת, שבה בעצם הפוקוס נמצא לכל אורך עומק השדה. אני מחזיר אתכם לשיעור הצמצם ולהשפעה שלו על עומק השדה בתמונה. במידה ואנחנו רוצים לצלם, בוא נגיד, תכשיט. אנחנו רוצים לצלם תמונה שיש לי בעצם פוקוס לכל אורך המוקד, לכל עומק השדה שלי, אז ככה בדיוק אני עושה את זה. אני מדליק את הפוקוס ברקטינג. השלב השני, אני בעצם בוחר את מספר התמונות שאני רוצה לצלם ולאחד אותם, בין 2 ל-999 קנון מאפשרת לי. השלב השלישי, אני בעצם קובע את מרחק הסטת הפוקוס בין כל תמונה לתמונה. אני בעצם יכול לבוא ולהחליט בין narrow ל-wide, בין בעצם צר לרחב. השלב הרביעי, אני יכול להחליט אם אני רוצה לבוא ולפצות על שינויים בבהירות תמונה. אם אני בעצם מפעיל את זה, אני אקבל את אותה בהירות בתמונה, גם הראשונה וגם התמונה ה-500 לצורך העניין. השלב החמישי, אני בעצם בוחר אם לשלב את התמונה בתוך המצלמה עם עומק השדה. אם אני שם את זה על enable, אני בעצם משלב את כל התמונות דרך המצלמה, ובהגדרה השישית אני יכול לבוא ולעשות crop, לחתוך את התמונה כדי לתקן זוויות שהן בעצם לא מתאימות. ובעצם השלב האחרון, אני מעמיד את המצלמה על חצובה ומתחיל בעצם לצלם את התכשיט, את הצילום שאני בעצם רוצה לקבל בו, פוקוס ברקטינג. עוברים לעמודה מספר 7, Drive Mode, מהירות הצילום ומצב טיימר. אני יכול להחליט לבוא ולצלם על סינגל שוטינג. סינגל שוטינג מאפשר לי בעצם לקבל תמונה אחת בודדת בכל לחיצה על לחצן הצילום. High Speed Continuous Shooting Plus מאפשר לי לצלם צילום רציף במהירות מאוד מאוד גבוהה, בעצם המהירות הגבוהה ביותר. ו-High Speed Continuous Shooting, הפעם בלי פלוס,
פה אני אקבל גם צילום רציף במהירות גבוהה, אבל מהירות טיפה יותר נמוכה מהאופציה הקודמת, עד 15 תמונות בשנייה. האופציה הנוספת, Low Speed Continuous Shooting, אני גם פה אקבל צילום רציף, זאת אומרת כל זמן שהאצבע שלי הלחצן לצילום, המצלמה תפיק לי תמונות, אבל במהירות נמוכה יותר, עד 3 תמונות בשנייה, והמצבים הבאים, Self Timer, מצב בצילום בהשהיה של 10 שניות או של 2 שניות, או טיימר עצמי לצילום רציף למספר תמונות אחד אחרי השנייה. ההגדרה הבאה, אינטרוול טיימר, צילום אינטרוולים, צילום בעצם של טיימר במרווחים. אני יכול בעצם לאפשר למצלמה לצלם תמונות באופן אוטומטי במרווחי זמן קבועים, ובעצם זה מאפשר לי לצלם לצורך העניין, אפשרות של סטאר טרייל, בעצם אם אני רוצה לבוא ולצלם שבילי כוכבים, אני יכול לצלם את זה עם צילום אינטרוולים. איך אני עושה את זה? דבר ראשון, אני בעצם מפעיל את המצב הזה. לאחר מכן, אני בעצם מגדיר את כמות התמונות, number of shots, ובעצם מחליט כמה זמן יהיה האינטרוול, זאת אומרת כמה זמן המצלמה תחכה בין כל תמונה לתמונה, שם בדרך כלל את המצלמה על מצב כזה בחצובה, ומצלם צילומי כוכבים, צילומי שבילי כוכבים, תנסו את זה, אתם תקבלו תוצאות מאוד מאוד מעניינות. ההגדרה הבאה מאפשרת לי לבוא ולצלם חשיפות ארוכות בעזרת טיימר. אני מחזיר אתכם לשיעור גלגלת המצבים. מצב B מאפשר לי לבוא ולצלם במהירויות ריס נמוכות יותר מ-30 שניות של חשיפה. זאת אומרת, כל זמן שהאצבע שלי על לחצן הצילום, התריס פתוח, האור ממשיך להיכנס לחיישן, ובעצם התמונה ממשיכה להירשם וממשיכה להירשם עד שאני מסיר את האצבע מהחיישן. פה אני יכול לעשות את זה בצורה אוטומטית, בעצם להגדיר למצלמה כמה זמן אני רוצה שהיא תצלם במצב B. אז אני קודם כל הולך טיימר, מפעיל את המצב הזה, שם אותו על Enable, ובעצם קובע את זמן החשיפה. אני יכול לקבוע זמן חשיפה של 3 דקות, זמן חשיפה של 5 דקות, זמן חשיפה של 10 דקות. שימו לב, ככל שתעשו זמן ארוך יותר, ככה המצלמה תעבוד יותר זמן, היא תצטרך יותר חיי סוללה, והיא יכולה להתחמם, אז שימו לב על כמה דקות חשיפה אתם מצלמים. ההגדרה הבאה, Silent Shutter Function, צילום במצב שקט, אני יכול או להפעיל או לכבות את זה, וברגע שאני מפעיל את זה, אני שם את המצלמה על מצב צילום שקט. ההגדרה הבאה, Shutter Mode, אני בעצם פה בוחר את סוג התריס שאני אקבל בצילום. זאת אומרת, איך תמונה עובדת, התריס בעצם מתרומם, נכנס אור לחיישן, והתריס נסגר. יש לי בעצם 3 סוגים של תריס במצלמה. אני יכול לבחור איזה שיטה של שחרור תריס אני אקבל. שיטה ראשונה נקראת תריס מכני. בעצם התריס יעבוד בצורה מכנית בלבד בעת הצילום. ההגדרה השנייה מאפשרת לי לבוא ולקבל תריס ראשון אלקטרוני, והתריס השני שסוגר אותו יהיה תריס מכני. וההגדרה השלישית בוחרת בתריס אלקטרוני מלא, זאת אומרת גם התריס הראשון וגם התריס השני יהיה אלקטרוני, וברגע שאני מפעיל את המצב הזה אני יכול לקבל מהירויות תריס גבוהות יותר לצילומי תנועה מאוד מאוד מהירים. ההגדרה הבאה נקראת Release Shutter Without Card, כאן בעצם אני יכול לבוא ולשלוט על צילום בלי כרטיס זיכרון. אם אני בעצם אדליק את המצב הזה, המצלמה תצלם לי תמונות בלי כרטיס זיכרון, שזה יכול לבוא ולהרוס לנו ימי צילום, כי אנחנו לא נדע שאנחנו בלי כרטיס זיכרון, והמצלמה תמשיך לצלם לנו, ואנחנו נגיע בסוף יום הצילום לבית בלי שום נתונים. לעומת זאת, אם אני אשים את ההגדרה הזאת על אוף, המצלמה לא תיתן לי לצלם בלי כרטיס זיכרון, ובכך אני אקבל בעצם התראה שאני בלי כרטיס זיכרון, ואני אדע בעצם לבוא ולהכניס כרטיס זיכרון למצלמה שלי. עמודה מספר 8. עמודה מספר 8 מתעסקת במייצב התמונה של המצלמה. המייצב תמונה בעצם במצלמה מפחית את הרעידות שאני מצלם מהיד, גם בצילום סטילס וגם בצילום וידאו, ואני בעצם יכול להדליק אותו, ובעצם לקבל ייצוב של הרעידות שלי, ולקבל תמונה, אם אני משתמש במהירויות תריס נמוכות, אז אני אקבל תמונה טובה יותר, תמונה קפואה יותר, ואם אני מצלם וידאו מהיד, אני אקבל וידאו עם תנועה חלקה יותר. ההגדרה הבאה מאפשרת לי לבוא ו-Customize Quick Control.
פה בעצם אני יכול להתאים ולערוך את התפריט המקוצר במצלמה שלי. תפריט המקוצר שאליו אני ניגש דרך כפתור ה-Q, אני בעצם יכול לבוא ולעשות דבר ראשון, Edit Layout, אני בעצם יכול לבוא ולערוך את הפריסה שלו, לבוא ולהחליט איפה כל הגדרה והגדרה תהיה, להסיר פרטים, להזיז פרטים, אני יכול להוסיף פרטים, אני יכול בעצם לעשות Reset Setting ולבוא ולמחוק, להתחיל את כל ההגדרות ששמתי שם, ואני יכול בעצם לבוא ולנקות גם את כל הפריטים, ובעצם לא יוצגו שום פריטים כשאני לוחץ על כפתור ה-Quick. חשוב מאוד שתעשו את זה בעצמכם ותסדרו את ה-Quick Menu שיהיה מותאם אישית עבור הצרכים שלכם. ההגדרה הבאה, Touch Shutter, צילום באמצעות מסך המגע. אני יכול להדליק את זה או לקבות את זה, זאת אומרת ברגע שאני לוחץ באמצעות האצבע שלי על המסך מגע, אני אקבל תמונה. ברגע שאני בעצם לא מפעיל את המצב הזה, אז גם אם אני לחץ על המסך מגע, אני לא אקבל תמונה, אני אישית שם את זה על Disable, מאוד מפריע לי לצלם דרך מסך המגע. ההגדרה הבאה, Image Review, תצוגת התמונה לאחר הצילום. זאת אומרת, כמה זמן אני אקבל את תמונה שאני מצלם על המסך או על העינית. אז דבר ראשון, Review Duration במסך, אני יכול להחליט שזה יהיה על Off, בעצם אני לא אראה את התמונה מוצגת אחרי הצילום, 2 שניות, 4 שניות או 8 שניות משך הזמן שאני כן רוצה, או אני יכול לשים את זה על Hold, שבעצם התמונה תוצג תמיד עד שאני בעצם לא לוחץ בחזרה על לחצן הצילום. האפשרות הבאה, Viewfinder Display, אני בעצם יכול להדליק או לכבות את התצוגה של התמונה בעינית אחרי שצילמתי. זאת אומרת, צילמתי דרך העינית, אני בעצם ממשיך לצלם, אני אראה את התמונה שצילמתי דרך העינית. ההגדרה הבאה, High Speed Display, תצוגת מהירות גבוהה, בעצם כשאני מצלם במהירות מאוד גבוהה, נגיד על High Speed Continuous Shooting, בדרייב מוד, מה שלמדנו בעמודה בעצם הקודמת, אם אני רוצה לבוא ולצלם במהירות מאוד גבוהה, ואני רוצה שהקצב רענון של המסך יהיה מאוד מהיר, זאת אומרת, הוא לא ייתקע לי, אני אפעיל את המצב הזה וישים אותו על On, ובכך בעצם אני אקבל אפשרות שבה המצלמה תעבוד הכי מהר שיש, והיא לא תקפא. התצוגה בעצם תמשיך להציג כל הזמן את הסצנה החיה בזמן הצילום, וכך אני בעצם לא אאבד את מה שמתרחש באותו זמן בפריים. ההגדרה הבאה והאחרונה בעמוד נקראת מיטרינג טיימר, ופה אני קובע מה הזמן שבו נתוני החשיפה יוצגו על המסך. נתוני החשיפה, מהירות התריס, צמצם ואיזו, אני יכול לבוא ולהחליט שזה יהיה למשך 4 שניות, 8 שניות, 10 שניות, 30 שניות, ובעצם אחרי שלחצתי חצי לחיצה על לחצן הצילום והמצלמה מדדה את האור, אם עברו מעל 8 שניות, בעצם אותם נתונים ייעלמו לי. עוברים לעמודה מספר 9, Display Simulation, הגדרות תצוגת המסך, ופה בעצם אני קובע איך המסך של המצלמה יציג לי את התמונה, א' מבחינת בהירות, ב' מבחינת עומק השדה. המטרה היא לתת לנו את התצוגה כמה שיותר קרובה למציאות הסופית שבה אני אקבל את התמונה שלי. אז דבר ראשון, אופציה ראשונה, זה בעצם אני אקבל גם חשיפה וגם עומק שדה. המסך יציג גם את הבהירות וגם את עומק השדה שקרובים לתוצאה הסופית. הדבר השני, האופציה השנייה, זה רק exposure, בעצם אני אקבל אך ורק את השינויים בבהירות על המסך, אני לא אקבל שינויים של עומק השדה מוצגים על המסך, ובעצם ההגדרה השלישית מאפשרת לי חשיפה בזמן תצוגת עומק שדה. זאת אומרת, המסך יציג את התמונה בבהירות סטנדרטית, אבל כשאני לוחץ על כפתור תצוגת עומק השדה, הכפתור שנמצא בחלק החיצוני של המצלמה, המסך יציג את הבהירות בפועל, ובעצם יאפשר לי לראות גם את הבהירות. ואני יכול גם כמובן לקבות את זה, ובעצם ברגע שאני מקבל את זה, בעצם אני אקבל מסך שלא מציג לי לא את הבהירות ולא את עומק השדה ברגע שאני משנה אותם. ההגדרה הבאה, OVF Simulation, פה בעצם אני יכול לבוא ולהעביר את התצוגת עינית שלי לתצוגת עינית אופטית, כמו שאנחנו מכירים בעצם מצלמות DSLR, מצלמות ישנות, שבעצם העינית שמה היא לא עינית אלקטרונית, היא לא עינית בעצם שבעצם מציגה את נתוני הצילום בזמן אמת, זאת עינית אופטית. ואני בעצם ברגע שאני מדליק את ההגדרה הזאת, אני הופך את העינית שלי לעינית אופטית, ובכך אני בעצם רואה את התמונה, לא איך שהיא תוצג בסוף. ההגדרה הבאה,
Shooting Info Display, ההגדרה של תצוגת המידע בצילום שלנו. אני בעצם יכול לבוא וללחוץ על ההגדרה הזאת ולהגיע למסך הבא. המסך הבא נפתח בהגדרה Screen Info Setting, תצוגת המידע במסך. יש לי 5 מצבי תצוגה שונים כשאני נמצא במצב צילום. איך אני עובר ביניהם? באמצעות כפתור האינפו. פה אני יכול בעצם להוסיף וי, להוריד וי מחלקם, ובעצם יופיעו לי רק אותם מצבים של תצוגה. בנוסף לזה, אני יכול לבוא ולערוך כל מסך ומסך. אני יכול לבוא ולעשות Edit Screen ולהוסיף פרטים, כמו למשל לצורך העניין היסטוגרמה, להוריד היסטוגרמה, להוסיף בעצם את השוליים העליונות, להוריד את השוליים העליונות, ובעצם לשלוט איך המסך שלי ייראה. האופציה הבאה, Viewfinder Info Setting, תצוגת המידע בעינית הדיגיטלית. פה יש לי רק 3 מצבי תצוגה שונים, שגם בעצם כדי לעבור ביניהם אני לוחץ על כפתור האינפו. אני יכול להוריד וי, להוסיף וי ולערוך את הפרטים שיופיעו לי בעינית. ההגדרה הבאה, Viewfinder Vertical Display, תצוגת מידע אנכית בעינית. ברגע שאני הופך את המצלמה ומצלם בצורה אנכית, גם הנתונים, אם אני מפעיל את המצב הזה, גם הנתונים בעינית יהפכו להיות בצורה אנכית. אני תמיד שם את זה על on, זה עוזר לי, זה בעצם מראה לי את המשולש חשיפה בצורה אנכית, ואני מצלם בצורה טובה יותר. ההגדרה הבאה, Grid Display, תצוגת גריד. אני יכול להדליק או לקבות. ברגע שאני מדליק אני יכול לשים את זה או על גריד של 3x3, או 6x4, או 3x3 עם קווים אלכסוניים. עוזר לי לבנות קומפוזיציות בצורה קלה יותר, ובעצם האפשרות הבאה מתעסקת בהיסטוגרם דיספליי, תצוגת היסטוגרמה. היסטוגרמה זה בעצם גרף שמציג את פיזור הפיקסלים בתמונה, פיקסלים בעצם בהירים כהים, או פיקסלים על פי צבעים, RGB. וככה אני בעצם יכול לראות אם התמונה שלי חשופה בצורה מאוזנת, או חשופה בצורה כהה מדי, או חשופה בצורה בהירה מדי. אז דבר ראשון, אני יכול להחליט האם ה-RGB שלי תהיה על brightness, על פיקסלים בהירים או פיקסלים כהים, או על RGB, על פיקסלים בצבעים red, green ובלו. דבר שני, אני יכול להחליט האם בעצם הגודל של ההיסטוגרמה שלי יהיה large או small, גדול או קטן. ההגדרה הבאה, Lens Info Display, מאפשר לי לבוא ולשלוט על תצוגת פרטי העדשה. זאת אומרת, אני יכול לבוא ולהציג מידע על העדשה שנמצאת בשימוש, ואני בעצם יכול לבחור אילו נתונים יופיעו לי על המסך שקשורים לעדשה. אז דבר ראשון, פוקוס דיספליי, אני יכול להציג את מרחק הפוקוס כשאני משתמש בפוקוס ידני. דבר שני, אני יכול לבוא ולהחליט להציג את הפוקל דיספליי, את האורך המוקד שלי. נגיד אני מצלם עם עדשת זום, אני יכול לבוא וברגע שאני עושה זום אין, לראות שאני נמצא כרגע על אורך מוקד 50 מילימטר, 60 מילימטר וכן הלאה. וכמובן שבסוף העמודה הזאת אני יכול לבוא ולעשות reset לכל ההגדרות, להתחיל ולמחוק את כל ההגדרות של התצוגה. ההגדרה הבאה בעמודה מספר 9, מאפשרת לי לבוא ולקבל תצוגה הפוכה. ברגע שאני מצלם תמונות עם המסך של המצלמה בחוץ, מה שנקרא צילום סלפי, האם התמונה תתהפך לי לתמונת מראה או תישאר באותה זווית. אם אני מדליק את זה, היא תתהפך, אם אני מכבה את זה, היא תישאר באותה זווית. ההגדרה הבאה, Viewfinder Display Format, מאפשר לי לשלוט על מצב התצוגה בעינית האלקטרונית בין Display 1 ל-Display 2. ב-Display 1 אני אקבל את מלוא התמונה על העינית, ב-Display 2 אני אקבל תמונה ממוזערת, זאת אומרת תמונה עם שוליים שחורים, כל אחד יכול לבוא ולשים איזה מצב שנוח לו. ההגדרה האחרונה בעמודה מספר 9 מתעסקת ב-Display Performance, הגדרת ביצועי התצוגה, ופה אני בעצם יכול לבחור איזה ביצועים יהיו עבור תצוגת המסך של המצלמה. Power Saving זה בעצם מצב שבו אני חוסך באנרגיה, אני חוסך בסוללה, ובעצם אני אקבל קצב רענון נמוך יותר של המסך, וזה בעצם מתאים למקרים שאני לא צריך קצב רענון גבוה, אני לא מצלם צילומי תנועה או צילומים מהירים, והאפשרות הבאה נקראת Smooth, שפה בעצם אני אקבל תצוגה מסך עם קצב רענון מאוד מאוד גבוה, ואני אקבל בעצם מסך שמגיב מאוד מהר לשינויים, וזה מתאים לצילומי אובייקטים בתנועה. עמודה מספר 10.
הגדרת רזולוציית ואיכות הקלטת וידאו, מובי רקורד סייז, אני יכול לבחור את הרזולוציה שלי, החל מ-4K ועד Full HD 1080, ואני כמובן אעדיף לרוב לצלם באיכות הגבוהה ביותר, 4K 3840 פיקסלים על 2160, קחו בחשבון שהגודל של הקובץ יהיה מאוד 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 גבוה, וכמובן שאני גם יכול לבחור פה את קצב הפריימים בשנייה. ההגדרה הבאה מתעסקת בסאונד ריקורדינג, וכאן בעצם אני יכול לשלוט על הגדרות הסאונד במצלמה שלי. דבר ראשון, אני יכול לשים את הגדרות הסאונד על מצב אוטומטי, ובעצם הרמת הקלטה תשתנה אוטומטית, בהתאם בעצם לסאונד שנמצא בסצנה המצולמת. אני יכול להגדיר את זה בצורה ידנית, ולהתאים בעצם את רמת הקליטה של המיקרופון בצורה ידנית, לשלוט על הדציבלים, ואני יכול גם לקבות את זה, ובעצם לשים את הסאונד ריקורדינג על אוף, על דיסייבל, ובעצם לא לקבל סאונד. ההגדרה הבאה מאפשרת לי לבוא ולשלוט על ווינד פילטר, ובעצם ברגע שאני מצלם בתנאים בחוץ, ואני בעצם מקבל רעשים של רוח שנכנסים למיקרופון, אני יכול להדליק את זה ולמנוע מאותם רעשים. שימו לב, ברגע שאתם מפעילים את זה, חלק מהצלילים הבסיסיים גם הם יופחתו. וההגדרה האחרונה, Audio Noise Reduction, אני יכול לבוא ולהוריד רעשים שנכנסים לתוך הסאונד שלי. ההגדרה הבאה מתעסקת ב-ISO Speed Setting בווידאו. כמו שהיה לנו ISO Speed Setting בסטילס, גם יש לנו פה ISO Speed Setting בווידאו, ואני בעצם יכול לשלוט קודם כל בערך של ה-ISO שלי, האם לשים אותו על אוטומט או על ידני. במידה ושמתי אותו על אוטומט, אני יכול להגדיר Max for Auto, אני בעצם יכול לבוא ולהגדיר כמה המקסימום שה-ISO שלי יגיע אליו כשאני שם את הווידאו על ISO אוטומטי. ההגדרה הבאה מתעסקת ב-Auto Slow Shutter, האטת מהירות תריס באופן אוטומטי. זאת אומרת, ברגע שהמצלמה מזהה שאני נמצא בתנאי תאורה קשים ואין לי הרבה אור בווידאו שלי, היא אוטומטית, אם אני מדליק את המצב הזה, היא אוטומטית תבוא ותנמיך את מהירות התריס. לעומת זאת, אם אני שם את זה על אוף, מהירות התריס תישאר קבועה ולא תשתנה. זאת אומרת, במידה ושמתי את מהירות התריס על 1/50, כי החלטתי לשים את כמות הפריימים בשנייה על 25, ואני שם את מהירות התריס תמיד פי 2 מכמות הפריימים בשנייה, 1/50, אז במידה הזאת, כשאני שם את זה על אוף, המצלמה תישאר באופן קבוע על 1/50, ולא תשחק לי עם מהירות התריס. וההגדרה האחרונה בעמוד, Shutter Button Function for Movie, הגדרת תפקוד השאטר ריליס, כפתור הצילום במצב וידאו. ברגע שאני לוחץ עליו half press, ברגע שאני לוחץ עליו חצי לחיצה, אני יכול לבחור מה יקרה בזמן החצי לחיצה הזאת. א', אני יכול לבחור מדידת אור פלוס הפעלת מערכת הפוקוס העוקבת. ב', אני יכול לבחור במדידת אור, הפעלה של מדידת האור פלוס מערכת הפוקוס הננעלת. ו3, אני יכול לבחור אך ורק מיטרינג מוד. עד לכאן התפריט האדום במצלמה שלנו.